לא נתתי לו, רק כדי לדעת כמה שלי הוא. אומר רבי נחמן, שאני שולח לך אדם, אני? לא סתם אני שולח לך. כן, יגידו, זה לזכות אותך, זה להטיב איתך, זה לאכל לחטאיך, חטאת לך בצדקה פרוק, זה נכון. אומר הקדוש ברוך הוא, המדרש אומר, לא, לא, לא נתתי לו, רק כדי לבדוק כמה הוא איתי, כמה הוא שלי. כשאני שולח אליך מישהו, אני שולח אותו מסכן, דל. אני? למה אני שולח אותו אליך? אני רוצה לבדוק כמה אתה שלי. אתה יודע שזה ילד שלי? זה ילד שלי. אבל הוא מחלל שבת בפרסיה, יש מצווה לתת לו, לא, אבל זה הבן שלי. לא, אבל דינו כגוי, אבל זה הבן שלי. יש לו ילדים, יש לו הורים. הם מחר יראו אותו תלוי, הם ישלמו על זה, אתה לא מתבייש? לא, אבל ההלכה אומרת, הלכה היא הרשע. אתה לא מתבייש, אתה הולך איתי הלכה. אתה תשלם לפי ההלכה. לא שילמו ישראל אלא על פי שהלכו על הדין. אתה הולך על הדין? אתה מביא את היתר להתיר לך את השטן שבך? אתה לא מתבייש? אומר הקדוש ברוך הוא, לא שלחתי אותו אליך רק כדי לבדוק אותך כמה אתה שלי. כי אם אתה אוהב אותי, אתה תרחם על הילד שלי. אם אתה לא אוהב אותי, אתה תתחזר אליו ותגיד לי שההלכה מתירה. אבל זה הבן שלי. רשע שברשעים הבן הזה הוא שלי. הוא שלי. לכן מובא ריחמתי עליך. ברחמך על בניי. אני ארחם עליך בתנאי שכמה תרחם על הילדים שלי. אתה לא תרחם עליהם, אל תבקש ממני מחר רחמים. חכה, יהיו לך ילדים. בואי, יהיו לך ילדים. יגדלו לך ילדים, יגיעו לגיל שאתה שקעת בהם, נתת להם, עשית למענם. הקדוש ברוך הוא יפתח את המחשבון שלו. ואז הוא התחיל להפיל עליך צרות בצרורות. הילדים ייסעו על רכבים, על קטנועים. טיולים, חברים, ימים, בריכות, טיסות, חתונה, אישה. יש בעולם הזה 900,000 סיטואציות. אני אפתח לך את המחשבות שלך. אתה יודע כמה סיטואציות הילדים צריכים לעבור וכמה ניסים צריכים לעבור? הם יעברו בתנאי שעשת ניסים לעם שלי. על הניסיך אני אשלם.